מה, אני נשק, יש עליי נשק? מה, אני בלי נעליים מחבל? אני מחבל, אני רוצה להיות, אני סובל מבעיות. יחף, עייף, תשוש ומבולבל, שולח מבטים אל התקרה. כך הובא לחקירתו הנחשפת כאן בפעם הראשונה מג'ד, שנחשד שאיים לבצע פיגוע ביהודים בפתח מועדון זאפה בתל אביב, בעיצומו של מבצע שומר החומות. טוב, שומע? תקשיב. אתה חשוד באיומים בכך שבתאריך השלישי לשישי, 2021, בפארק הירקון, צעקת, אני בא לעשות פיגוע ביהודים, כבר בזמן האירוע ועם העצרו מתרשם כל מי שבא במגע עם החשוד שהוא חסר בית המוכר לרשויות בריאות הנפש, כי לא מדובר בעצור רגיל. מג'ד מבקש אוכל ועזרה ומדבר באופן שלא תואם את המציאות. היה עליו משהו? זה אומלס בכלל. אני מסתכל על בחור שחום. לבוש בג'ינס בלי נעליים. אלא שבתוך חדרי החקירה ממשיכים החוקרים להתעלם ממצבו של מג'ד, שלא מבין מה רוצים ממנו. חוות דעת פסיכיאטרית שתתקבל בהמשך תקבע כי בזמן האירוע היה נתון להרעלת אלכוהול או לחומרים פסיכואקטיביים. אני אגיד לך במה אתה חשוד, בסדר? לא, אני יש לי בנס, אני... לא, תקשיב, אתה חשוד שהיום ליד פארק הירקון, אתה צעקת... אני מסתובב בכל תל אביב, תבדוק לך, אני מסתובב, אני מתעללים מברחוב. מג'יד. עוף מפה, גורש מפה. אני אומר לך במה אתה חשוב... אין לי שם בעל, לפני ש... יעמי, אני כסף לוקחים... יש לך הכוונה לפגוע במישהו? לא, מזה, אני מת לישון, מת לקו לראש. אתה תתואג למי? למחשב, פלסטיק, דאג לי, אני סובל. במהלך החקירה הראו החוקרים למג'ד את הסרטון הזה שצילמו המאבטחים במקום, כשניסו לגבות ממנו הודעה במעשה. רצית לעשות פיגוע? לא! אז למה אמרת את זה? מג'ד מספק תשובה מתאימה למצבו וממשיך להכחיש כל כוונה, אבל נדמה שהחוקרים לא נותנים לעובדות לקלקל להם את הסיפור שמדובר במחבל. אני רוצה עוד לך סרטון, שומע? רוצה עוד סרט? הנה, תסתכל במסך, תסתכל. יראו לי גם, הנה, אני צוער. בסדר, תגיד לי מה אתה... למה אני צוער? כדאי שלא יביצו לי. ואני אחרי שגאונות? מה, אתם סדיסטים, דפילים. למה צעקת? מה, זה לא פחד? למה ברחת? שלא יהרגו אותי לגמרי, אלה יביצו לי. למה אתם לא מחפשים בושים? אתם מחפשים קורבנים, מצלמים להם איפה בוכים ואיפה זה, ואתם אומרים להם למה, על מה בכית? טוב, יש לך משהו להגיד? זה התנהגות של מי? זה התנהגות של שטן, זה לא התנהגות של אלוהים. יש לך משהו להגיד? מה אני אגיד? אין לך משהו. מביאים לי משהו שאני בוחר ושאול לכם, אתם על המשאות של מי אתם. לאורך חקירותיו המצולמות של מג'ד אפשר להתרשם ממצבו ובעיקר להבחין כי לא מדובר במי שיש לו אידיאולוגיה כלשהי, בוודאי לא מי שאפשר לייחס לו כוונות לאיים בפיגוע, נוכח מצבו הפיזי והנפשי. למה רציתי לפגוע ביהודים? אני לא מכיר מה זה יהודים, ערבים, אני לא פוגע באף. יש לך משהו נגד יהודים? עוד פעם, אני בכלל רחוק מדברים האלה. אני בן אדם, לא מכבד כולם, אוהב את כולם. שהיום הזמן הזה כולם מפחדים מכולם. כולם מפחדים מכולם, אני עברתי. זהו, זה טרף, טרף קל. מי טרף קל? אני. רק בסיומה של החקירה הזאת היה נדמה כי החוקר האמון עליה אולי הבין סוף סוף שמדובר במי שיותר מכל זקוק לעזרה ולטיפול ולא במישור הפלילי. אני עייף מאוד, אני צריך רופש, חרני, אני עושה טיפול, עזרה, שעה יפה קודם. אני ארשום את זה. אני מבקש מהשופט שישלח אותך לבדיקה. אז בדיקה, אז
לא רוצה להיות... רוצה לנסות לעזור לך. תראה, אני רוצה לראות בחור של אדם נורמלי. אני לא רוצה כל... מבין, אתה בעלם טוב. לא רוצה להיות חשוד כזה, להיות... אתה בעלם טוב. אלא שלמרות התיעוד של מצבו של החשוד ובליווי מיוחד של היועץ המשפטי לממשלה, הוחלט להגיש כתב אישום נגד מג'ד וגם לעצור אותו אותו מההליכים המשפטיים נגדו. זה בוגוע, זה בוגוע של השם. רגע, מג'ד, אני לא רוצה את זה. מה, מה זה? מה, חייב להרביט? מה, אתם לא ילדים? ישר ככה, אז מה? אז מה, אני בחדתי, זה אני, מה? שב, שב, אנחנו לא רוצים לגעת בידיים. לקחת אדם כזה מוחלש, אדם כזה שהוא בשולי החברה, שהוא חסר בית עם בעיות פסיכיאטריות, ולמצות נגדו את הדין, להשאיר אותו במעצר עד תום הליכים, פרק זמן כל כך ארוך. אני הגשתי כל כך הרבה בקשות לבית המשפט כדי לשחרר אותו. הפרקליטות עמדה על רגליה האחוריות, כל הזמן היא התנגדה לשחרור. בתום מעצר של 4.5 חודשים, זיקה בשבוע שעבר שופט בית משפט השלום שמאי בקר את מג'ד, וקבע נחרצות כי מדובר בהאשמה מופרכת ובהחלטה כושלת הן של המשטרה והן של הפרקליטות. גם בעת מבצע צבאי וגם כאשר הארץ נשטפת באירועי שנאה גזעניים, מכאן ומשם אין מקום לוותר על המסננים המשפטיים הבסיסיים שמבחינים בין מאיימים ופורעים גזעניים אמיתיים שמקומם על ספסל הנאשמים, לבין עלובי חיים ונפש, נרקומנים יחפים ורעבים, הפולטים דבר שטות, ואין בליבם או בנפשם כל יסוד פלילי, דוגמת נאשם זה. מי ישלם למג'ד על הטראומה, על כך שהוא תויג כמחבל, וישב 4.5 חודשים בבית סוהר ביטחוני בכלא מגידו עם מחבלים? הדבר הזה שום סכום שבעולם לא יכול לחפר עליו. זה לא מדובר פה רק על אובדן של הכנסות או דברים מהסוג הזה. מדובר כאן על תיוג שהוא קשה מנסו, בן אדם שהרחיקו אותו מתוך מחוץ לגדרי החברה הישראלית, תיגו אותו כמחבל ושמו אותו בבית סוהר ביטחוני עם מחבלים מסוכנים. זה פשוט בלתי נתפס. יכול רק לקוות שהפרקליטות תעשה בדק בית בעקבות האירוע הזה ותבדוק את עצמה בציציות כדי שמקרה כזה לא ישנה. אלא שלמרבה הצער, ספק אם מעצר השב הזה יוביל מישהו מהאחראים לשליחתו של אדם תשוש נפש, לחודשים מאחורי הסורגים, להפיק לקחים, או לפחות לקבל אחריות כדי למנוע את מעצר השב הבא. תגובות. ממשטרת ישראל נמסר, בסיום החקירה הועברו כלל החומרים לעיון ובחינה של הפרקליטות, והיא החליטה על הגשת כתב אישום. יחד עם זאת, ככל שמושמעת ביקורת שיפוטית, היא נלמדת ומופקים הלקחים הנדרשים בהתאם. מהפרקליטות נמסר שבמהלך מבצע שומר החומות איים הנאשם לבצע פיגוע ביהודים סמוך לאירוע רב משתתפים. לאחר בחינת חומרי החקירה בתיק, לרבות נתוניו האישיים של הנאשם, לא היה ניתן לשלול כוונה לביצוע העבירה. בהליכי המעצר, שתי ערכאות קבעו כי מתקיימת תשתית לכאורה לביצוע העבירה והמסוכנות.